נמצאים ככה אחרי תשעה באב, יום קשה מאוד, צער גדול, שבר גדול ונורא על ההווה ועל העבר גם יחד. המצב הוא מצב של חורבן. המצב הוא בלשון המעטה לא טוב. כל רגע שאין בית מקדש זה לא טוב. כל רגע שעבדים אשר לובנו פורקן מידם לא טוב. כל רגע ששיבתם וקימתם הביטה אני מנגינתם, שכל המוח של האנשים פה עובד 24 שעות ביממה, רק איך להשמיד, להשמיד, להרוג ולאבד כל זכר וכל זיק של תורה, לא טוב. ואנחנו שומעים על נחמה, פרשת שבוע הזאת, ההפטרה תהיה נחמו נחמו עמי, אומר אלוהיכם, דברו על לב ירושלים. הקדוש ברוך הוא מבקש לנחם את עם ישראל. ואנחנו רוצים נחמה. רבותיי, כי איש אשר ימות תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם. אנחנו מצפים לנחמה מהקדוש ברוך הוא. נחמה אמיתית, נחמה של ממש. לא דיבורים ריקים, אלא מציאות של נחמה. אתה במציאות תראה את הנחמה. בירושלים תנוחמו. אנחנו נראה, נתנחם בזה שמה שבכינו עליו יעמוד מולנו. אותה ירושלים, אותו בית מקדש, עבודת הכהנים, שירת הלוויים, הישראל במעמדם, לראות את לשכת הגזית עם הסנהדרין, רבותיי, זה להתרגש, לראות בתחיית המתים את כל צדיקי העולם. זה משהו שצריכים לייחל ולצפות ולכבוד תחזינה עינינו בשובך לציון ורחמים. כל אחד מאיתנו, רבותיי, מדמיין את המשיח כאחד שיבוא ויגאל אותו מייסוריו. זה נכון, אבל צריכים לדעת, בואו נדע לכוון את הנחמה שלנו לכיוון אחר קצת. רבותיי, אנחנו צריכים לרצות את הנחמה הגדולה בראש ובראשונה כדי שהקדוש ברוך הוא ישמח השם במעשיו. תחשבו רבותיי, כמה אנחנו חייבים מיום שנולד אדם הראשון ונברא לעולם הזה, וטרם הרים יולד ובתחול ארץ ותבל, כמה שפע הקדוש ברוך הוא נתן להם לבני האדם, כמה טובות הרבה להם, כמה חיים, כמה שלווה, כמה רוגע, כמה שפע של אוכל, של שמש ושל אוויר טוב ושל נופים מרהיבים. מה לא? מה לא? מה לא? מה לא? מה לא? רבותיי, הקדוש ברוך הוא נותן ונותן ונותן. וכמה צ'אנסים, וכמה ערך אפיים לפניו, וכמה כמה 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 רבותיי ציערנו את הקדוש ברוך הוא במשך הדורות, כמה אנחנו פגענו בו, ועדיין לצערנו רבותיי אוחזים מעשי אבותינו בידינו, עדיין מצערים ועדיין פוגעים. מי באשר שחס ושלום עובר בקום ועשה נגד מצוות התורה, ומי בשב ואל תעשה שלא מקיים מצוות התורה, מצוות העשה שלו, בוא נעים אם זה ללולה ואם זה לבוא לשמוע שופר בראש השנה, מצוות עשה מדאורייתא, אם זה ברכת המזון שמצוות עשה מדאורייתא, ואם זה הנחת תפילין ותלית ותלית קטן. הלו, כל כך הרבה טוב השם משפיע עליך ואתה לא יודע להחזיר כלום. אנחנו בינינו לבין עצמנו, רבותיי, תגידו את האמת, כמה אנחנו מרגישים את זה בין חברים, שפתאום היה מישהו שכל כך עזר לך ווואלה, באת לאירוע שלו ולא יצא לך לשים לו כלום כי אין לך. באיזה בושה אתה נכנס, באיזה בושה אתה יוצא. כל הזמן זה יושב לך פה, וואלה, הוא כל כך עזר לי ואני לא יכלתי לתת לו, אני כל כך מתבייש. מה הוא כבר עשה בשבילך?
הוא שם לך פעם מעטפה, ועוד פעם, שלוש פעמים, שמונה פעמים, עשר פעמים הוא שם לך מעטפה. בסדר. אבל אני שואל, איזה מעטפה יש בעולם שיכולה להכיל את התודה שצריך להגיד לקדוש ברוך הוא על כליות שעובדות? על לב שעובד? על כבד שעובד? על המוח תקין? על עורקים שהם לא סתומים בר מינן? על רגליים זזות? על עיניים רואות? על אוזניים שומעות? על שפיות שלא נהיית חולה נפש? אתם יודעים כמה אנשים לצערנו מתרסקים היום בתאום הנשייה הזאת של מחלות הנפש? פתאום אנשים רגילים, נורמטיביים לחלוטין, חייכנים, מגיעים אליי, חרדות, רועד, מה קרה לך? זה לא יכול להיות שזה הוא. בום, פיצוץ אחד. ופתאום זה לא אותו בן אדם. בום, פתאום האישה לא מתפקדת בבית. היא כל היום רוצה את המיטה, היא בדיכאון עמוק. אתם מנסים לתאר לעצמכם מה זה הדבר הזה? לא כדאי לכם אפילו לחלום את זה. מישהו מתאנו את זה להגיד תודה, להתלונן ברוך השם, פינו מלא שירה. למה? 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 יש. להגיד תודה קצת רחוק. וזה לא רק על הכליות שלך, ועל הלב שלך, והכבד שלך, והעיניים שלך, והאוזניים שלך. זה אתה, זה הכבד והכליות והעזה של אשתך, של הילדים שלך, של הסובבים אותך, של ההורים שלך, של האחים שלך, של החברים שלך. הקדוש ברוך הוא משמח אותך בחיים תקינים. ומה אנחנו מחזירים לו? כל אחד ישאל את עצמו, ואני חושב שמי שיתבונן בזה באמת, הוא יוריד דמעות. מה אנחנו מחזירים לקדוש ברוך הוא? מחזירים לו טובה, מכירים לו טובה, מבינים בכלל שזה ממנו? אתם יודעים מה הבעיה שלנו? שאנחנו בכלל לא חושבים שזה ממנו. מה זאת אומרת? אני בריא. כן, הבנתי שאתה בריא. אבל מי... מה זאת אומרת? זה טבעי. טבעי זה להיות חולה. טבעי זה לא להיות בריא. שתדעו לכם. האדם, המורכבות שבו, כל רגע שהוא לא חולה, זה נס. מי שחולה זה טבעי. מי שבריא זה לא טבעי. תדעו לכם. זה רופא חול בשר. מה אתה מברך לי רופא חול בשר? מופיע לעשות. למה היית חולה? אח שלי. אנחנו חולים. וכשנכנסים להתפנות, אז יש נס, והקדוש ברוך הוא עשה נס. תראו לעצמכם, רבותיי, שככה הגוף היה בנוי. שכל פעם בשביל להוציא את הפסולת, היית צריך להתאשפז. ומה הקדוש ברוך הוא עשה? שם לכל אחד מאיתנו את המכשיר של הרפואה שנקרא, חוץ מכבודכם, אסלה, שזה אוטומט, זה יהיה לך בבית, אתה לא צריך לבוא לבית חולים, אתה הולך והשתבח שמו לעד, מתנקה, ווואו. צריך להגיד על זה תודה או לא? אתם יודעים שאנשים שפתאום נתקעים עם בר מינן חוץ ממכם, עם עצירות וכאבים שהם יכולים למות, מרגישים שהם עוד מעט מתפוצצים. יש מצבים שצריך לעשות ניקוי, למה אני יכול לקבל, בן אדם יכול לקבל הרעלה. מישהו פעם מרגיש מה זה? רק נסיעה ארוכה להתאפק, והוא כבר מתחיל לנשוך את הכיסאות. הוא נותן ביסים. תגיד לי, אמרת תודה? מישהו מרגיש בכלל שיש מישהו שעושה את זה בשבילו? מה זאת אומרת? זה טבעי. מה טבעי? שום דבר לא טבעי. רבותיי, אם הקדוש ברוך הוא לא משגיח עלינו בעין הפקיחה, אם הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על האדם וזן אותו ומחייר אותו ומחלקל אותו ומציל אותו, האדם מת. שנייה אחת מסלק חלילה את אין השגחתו, האדם מת. כמה אנחנו מחזירים לו רע? כמה אנחנו פוגעים? אח שלי, אתה רוצה להצליח בחיים שלך? אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יהיה איתך מחובר? השם לא אוהב כפויי טובה. השם אוהב אנשים כמו שאנחנו גם שונאים את הכפויי טובה. כמה זה מציק לראות כפויי טובה? כמה זה מציק? אפילו לא אצלך, אצל מישהו אחר. איזה מנובל, אתה יודע כמה הוא עזר לו? איך הוא מתנהג אליו? כמה זה מרגיז אותנו? עוד די, ואם זה מדובר בבורא יתברך,
מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אז אנו מפרנס לכל מקרני רמים ועד ביצי כינים, אותו נורחת שנותן ליעף כוח, אותו אחד שעוזר ישראל בגבורה ועותר ישראל בתפארה ופוקח עברים וזוקף כפופים ומתיר אסורים וכל הברכות שאנחנו רואים בבוקר, הלו, זה לא כזה מובן מאליו. קמת לעמוד על הרגליים, שתבח שמו לעד, אז זה מתיר אסורים, היית כפות ואסור, זוקף כפופים, הישנת היית עוור, עכשיו אתה רואה ברוך השם. למה זה נראה לנו כל כך טבעי? רבותיי, כמה אנשים בר מן הלכו לישון ולא קמו בכלל? אני הייתי בכמה הלוויות כאלה, צערי. ישנו, לא קמו. צעירים. ביהוד הייתי לפני 20 שנה. כולם היו עמומים. בן אדם ספורטאי ממדרגה ראשונה, יום יום, בגיל 40, כמו בן 20 נראה. מה זה שומר על עצמו? אוכל רק טבעי ו... מאלה אתם יודעים, וכל יום הוא עושה ריצות של קילומטרים, הוא מקפיד על בריכות. כשאתה בבוקר מהירה אותו, היא נוגעת בו, קום, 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 קום. היא מרגישה קרח. בן אדם מאובן. כשבאו אמבולנס, אומרים לגברת, הוא מת לפני 5 שעות כבר. הוא לא מת עכשיו. מה? בריא, טרי. לעומת זאת יש לך כאלה? לפי השכל לא יכולים לחיות. הם דובים, ככה. יש להם מלח, יש להם סוכר, יש להם מפקת כביסה, עמבה יש להם בדם. אתה לא מבין מה אין להם בדם. אינסטלציה, הריסה, בנייה, טיח. מה? זה, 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 זה פרסומת לשיפושים. אבל הבן אדם הולך, אתה לא מבין איך הוא חי. הוא נושם, הוא נושם לידך, אתה שומע, תסלחו לי, זה נורא ביום. והבן אדם חי וחי וחי וחי. וואלה, הוא מת, אבל בריא. זה מת בריא וזה חי חולה. מי מחזיק אותו חי? תגיד לי, אתה... יש היגיון בכלל בדברים הללו? יש היגיון? תגידו לי אתם. יש אנשים בריאים מתים, ויש אנשים חולים חיים. יש צעירים מתים, ויש מבוגרים חיים. אין שום היגיון לכלום. יש אחד שמחליט, והוא חותך חיים לכל בריאה, והוא אומר, מי יחיה, הוא ימות. הוא אומר, מי יהיה בריא, וחס ושלום היא לא. אז איך אתה לא אומר לו תודה? הנה, שיהיה בריא בני, יושב איתנו פה. מה הוא אמר לפני שבועיים, פה בחוץ? הוא אומר, תאמין לי, כבוד הרב, הוא עובד ב... איך זה נקרא? ארגון הצלה. אומר לי, הרב, פעם הייתי חושב על כסף, על זה, אומר, היום, מרוב שאני מסתובב בין חולים, אנשים לא מבינים באיזה קצב זה. טק, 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 אתה בא למקומות? בנה, פתאום החיים נראים לך כל כך מסובכים שזה בכלל לא כל כך פשוט להיות בריא. אומר, אני רוצה רק בריאות, אני מדבר על הכל. לא רוצה כלום, בריאות! צריכים לדעת, להעריך, רבותיי, את המתנות שהשם נותן. וצריכים לדעת להחזיר טובה לאותו אחד שנותן טובה. וזה טבוע בכל אחד ואחד מאיתנו, אלא אם כן אתה, לא יודע, אתה אולי איזה ממזר וכולך פסול, שהוא בן אדם שלא רוצה להיות בכלל בחיים מכיר טובה. אבל אדם נורמלי? כל אחד רוצה להכיר טובה, וזה ההזדמנות שלו להחזיר לאותו אדם. וואו, אני חייב להחזיר לו. בתאי, איך אנחנו לא רוצים להחזיר טובה לאבא שלנו? איך אנחנו לא מרגישים שאנחנו רוצים להחזיר לו טובה? אנחנו לא מתביישים על זה שאנחנו פוגעים בו. פוגעים בקדוש ברוך הוא במעשים שלנו. אדם שלא מברך על מה שהוא אוכל, הרי הוא גוזל את הקדוש ברוך הוא. הרי הוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לו, למה מי אתה? זה המילים. מי אתה בכלל? זה שלי. רבותיי, אנחנו לא מסתכלים על זה ככה, זה בעיה... זה בעיה בראייה שלנו. הלו, השם נתן לך לחם לאכול, בגד ללבוש. למה אתה חושב שזה מגיע לך? אני קניתי. רגע, מי נתן לך כסף? אני. 10 אצבעות לי יש, כל דבר יודעותם. אני מזיז את האצבעות, גם אני. היי, כמה זה טעות. כמה זה טעות.
רבותיי, אתם יודעים, לצערנו, אדם שפתאום מקבל חלילה איזה זפטה, ופתאום הוא נכנס חלילה לאיזה מצב שהוא חס ושלום או בכלא, או הוא חולב הוא במיטה, ונראה לו פתאום זמן לחשוב, הוא פתאום נהיה כזה פיקח, פתאום הוא מתבונן על העולם אחרת, ירד לו מהגאווה שלו, כל האוויר ירד, ופתאום רבותיי, הפיקחות של האדם, השכל שלו מתגבר על השטויות שלו, ופתאום רבותיי, יש פה מישהו שמתחיל לחשוב, מסתבר, הוא לא חשב בחיים שלו, אף פעם לא חשב. כל מה שהוא דיבר תמיד זה היה מפה, מהבטן, מהרגש. אני ואני ואני. קיבל זפטה אחת לתוך האני שלו, והוא ראה שהאני זה אותיות עין, אתה כלום. ותדע לך, אם יש אני בעולם, זה אני השם אלוקיכם. רק אחד יש קוראים לו אני. מי אתה? מי אני? מה אנחנו? מה חיינו? מה כוחנו? מה גבורתנו? אנחנו צריכים רבותיי לרצות גאולה, כדי דבר ראשון לגאול את השכינה הקדושה. אמו אנוכי בצרה, ושבתי את שיבות עמי ישראל. שבתי, אתה שב? מה אתה שב? גם הוא בגלות. הבורא יתבהר בצער איתנו יחד. לנו צריך להיות אכפת מהשני, בוודאי מהאבא שלנו. אבינו גואלנו מעולם הוא שמך, אותו אחד שגאל גואל ויגאל, עזר עוזר ויעזור, נתן נותן וייתן, והוא מטיב גם לרעים. רבותיי, הוא מטיב גם לרעים. הוא עכשיו בן אדם עומד שם בכנסת ומרים אצבע, אותה אצבע שהשם נתן לו להזיז אותה, הוא מחיה אותה, יכול לשתק לו את האצבע, לייבש לו את האצבע, כמו שייבש לירובם בנבד. הוא מצביע נגד השבת, נגד התורה, על השם ועל משיחו, נגד תלמידי ישיבות, נגד תלמודי תורה, נגד כל דבר שריח של תורה יש לו, האצבע שלו קמה לבנה. שואל אתכם שאלה, מי נתן לו בתורה את הכוח? להזיז את האצבע. זה רק הוא. לא יכול להיבש לו את האצבע. היה לו לקדוש ברוך הוא לומר לו, חטא בשלך, אבל תחטא בשלי. מה אתה רוצה ממני? עם האצבע שאני נותן לך עכשיו כוח, אתה מצביע נגדי? יבש לך אותה. והקדוש ברוך הוא, מי כמוך חסיניה. איי, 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 רבותיי, הקדוש ברוך הוא שומע גידופו ושותק. אם זה נבוכדנצר, שזה גוי, ואם זה יהודים, שפתחו את הפה שלהם נגד הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא עדיין נותן להם צ'אנס ומעריך חבל, מעריך אף, ומשחרר, ומוחל, וסולח, ומקבל בתשובה אפילו את הרחוקים ביותר, ובסוף גם קורא להם, אשריך רבי יוסף משיטה, אשריך רבי אליעזר בן דורדיה, אשריך יקום איש צרורות, מוכן וזור, רבי! לא דיין שמקבלים אותה בתשובה, קוראים להם גם רבי, רבי יוסף משיטה. כמה טוב הוא השם, כמה רחמן הוא השם. כמה אנחנו צריכים ללמוד ממידותיו של השם, לדעת גם להבליג, לדעת לשתוק, לדעת להעביר על מידות. לא כל דבר לטבוע את העלבון שלנו בחרב נוקמת נקם ברית. וואו, יקוב הדין את האר ואני אראה לו ואני ארדוף אותו עד חורמה. מה יש לך, אתה מלאך המוות? מה אתה? שחרר, עזוב, תדע לוותר. רבותיי, תדעו לכם, מי שמוותר בשמיים גם מוותרים לו. נושא אבון ועובר על פשע, למי נושא אבון? מי שעובר על פשע. כמה משמעות זה אמור לקבל בימים הללו אחרי תשעה באב? כמה משמעות זה אמור לקבל בימים הללו לפני ראש השנה? הרי אתה הולך לבקש ממנו רחום, חנון, תרחם עליי. בוא נראה אם אתה ריחמת על החבר שלך. לא מעניין אותי כלום, שאנשים תראו אותם, לא מעניין אותם כלום. אתה רואה שהשני חסר עונים, אתה רואה שהוא נמצא בבעיה, אתה רואה שהוא לא יכול. לא מעניין אותי, אתה עכשיו תלך מפה, אתה עכשיו תזיזת אותו, אתה עכשיו תפרק את מה שבנית. כמה אנשים מצרי עין שהולכים להתלונן בעירייה ולהלשין על החברים שלהם שבנו בלי רישיון. הרי כולם יודעים שלא יהיו תלונות, לא יבואו פקחים ולא יהיה כלום, יעבירו את זה. כמה אנשים יש להם רוע בלב. כמה כאלה יש להם לב רע.
כואב להם שהשני מצליח. לא, זה חוסם לי את האוויר, זה חוסם לך את השכל, זה חוסם לך. זה חוסם לך את המהות שלך, את הקמצנות שלך, את הצרות העין שלך, זה סותם לך. אני אספר לכם סיפור שסיפר לי מור אבי, תשמעו טוב. אבא שלי, הוא היה עובד שנים בשיפוצים ובנייה והריסה וכו'. יום אחד, הוא הגיע לאיזה מקום, ואישה אחת אומרת לו, תראה איך אני חיה. אישה אלמנה, בעלה נפטר, יש לה יתומים בבית, יש לה 10 ילדים, וגרים כמו ג'וקים אחד על השני. אמרה לו, אני רוצה לבנות ואין לי אישור. אבא שלי אמר לה, תראה איך הילדים שלך נראה, מה אישור? אני אבנה. בנה. בנו הכל, הכל מסודר, הכל טוב. השתבח שם הולד, ברכה את אבא שלי, וזה שמחה גדולה. תקשיבו טוב, אבא מספר. אישה שגרה ברחוב שכנגד, לא אותו רחוב, הלכה והתלוננה. שמפריע לה, למה היא בלטה לרחוב? זה מציק לה בעין שהיא הולכת. אומנם היא לא גרה פה, אבל זה לא יפה. והאלמנה הזאת מתקשרת לאבא שלי אחרי זה 3 חודשים שהיא הגישה תביעה והתלוננה ובוכה לו בטלפון. אבא שלי אומר לי, אמרתי לה, אני בא איתך לבית משפט. אל תפחד, אני בא. הם באו לבית משפט. זה היה סיפור ישן מאוד, אולי 50 שנה. הוא אומר, אני בא לבית משפט והשופט שומע. אז אבא שלי אומר, אני יכול לדבר, דבר לו, כן. אומר לו, אדוני השופט, שאל מנה עם 10 ילדים, גר בבית, 1.5. כל הילדים אחד על השני, מה אתה רוצה שתעשה? שהיא תגנוב, שהיא תתפרץ לבית ותתנחל שם? אין לה. זה מה יש. אז היא בנתה. מה האישה הזאת רוצה? שואל אותו אבא שלי. השכנים מלמעלה לא התלוננו. השכנים מהצד הזה, מצד ימין, מצד שמאל, מי שעומד מאחוריי ומלפניי ומצדיי, הוא עומד 1, 2, 3, אף אחד לא בא. מאיפה בא המדרובה הזאת? משם. מה היא רוצה? שופט מסתכל על אבא שלי, מסתכל על האישה, הוא אומר ככה, תשמעו, הוא צודק במה שהוא אומר, אבל האישה הזאת הלכה נגד החוק שהיא בנתה. וזאת, יש לה עין צרה. כך אומר השופט. אז אני כונס את האלמנה, הוא אמר סכום כמו היום, אומר, לא שמעתי בחיים שלי בדיחה כזאת, שתיתן כנס 150 שקל כמו היום. ושלא יפרקו לה את הבית. וכך נגמר המשפט. אבא שלי יצא כל כך שמח. הוא אומר, ידעתי שיש סדום ועמורה. הייתי בטוח גם השופט יהיה סדום ועמורה, אבל השם מהשמיים ריחם. לא יודע, אולי, לא יכול להיות שזה השופט. בטוח זה אליהו הנביא בדמות השופט כנראה. אבל תסתכלו רק על המציאות. מרשעת. מה את רוצה? ואתם לא מבינים רבותיי כמה אנשים משקרים בדבר הזה. לא מסוגלים לראות שיש טוב לשני. תשמעו מה אומר רבי יונתן אייבשיץ. רבי יונתן אייבשיץ אומר, תראה, אנשים באים לרב. כבוד הרב, שחטתי את השור הזה, את הפרה הזאת. פרה עולה 10,000, 15,000 שקל, זה מלא בשר. הרב, יש פה שאלה אם הרב יכול לבדוק את הריאה, זה טרף, זה כשר. רבותיי, הרב אומר טרף, זה לפח. הרב אומר כשר, זה 15,000 שקל נשארו ביד. אם לא, זה לפח. והרב מתבונן ומתבונן ומתבונן ומתבונן, ובסופו של דבר אומר, תימנים אומרים, כשיוצא משהו טרף, אומרים, ברוך מקדש עמו ישראל. טרף. המקום ימלא חסרונך. אומר, בחיים לא ראיתי, אומר רבי נתן בשזלה ושמה, בחיים לא ראיתי אפילו אחד. אחד, שיבוא ויצעק עליי, מה אתה מטריף לי את הפרה? תתבייש לך? אין דבר כזה. בשמחה הוא מקבל את הדין. הוא עושה 15,000, שתבח שמו, מה אני אעשה? הוא אומר, אבל כן ראיתי, שני אנשים שרבים על 100 שקל, לא על יותר, 200 שקל,
ובאים לפניי לדין, וכל אחד בטוח שהוא צודק, והצדקתי את הצדיק והרשעתי את הרשע, והשני יוצא, הרב הזה, 200 שקל, זה אני צודק. אומר, לא הבנתי. כשאני לקחתי לך פרה של 15,000, קיבלת את זה בוידו מהארון. ופה, פי התפתחה, לא בחוכמה, ולא תורת חסד על לשונה, וכולך מדרוב מכף רגל עד ראש מקטר, ודופק כללות לרב אפילו. מה זה? אומר רבי יונתן, אתה לא מבין, הרי פה הפסד של 200 שקל אתה לא עומד. שם 15,000 שקל סתמת את הפה. תשמעו תשובה. אומר רבי יונתן אייבשיץ, עליו השלום, שלום על כל ישראל. אמר הרב, דע לך, כשאני יודע שאת הפרה הזאת, נכון, שחטתי אותה, ועלה 15,000 שקל, זה ילך לפח. אבל השכן לא ייקח אותה. אומר, אבל ששתיים רבים, ואת הכסף שלי נותנים, לא, שזה יהיה אפילו 100 שקל, אני לא יכול לסבול את זה. זה מציק לי. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? יש אנשים, יכול להיות להם בבית אופניים לפני 200 שנה. הם קיבלו את זה בירושה מהסבא של הסבא של הסבא של פרעו. מאז החזיקו את זה, הם נסו עם זה בים סוף. אתם רואים אופניים, חלודה, שתי רמות. אני אגיד לכם, אין מצב שמישהו יוכל להניע אותם אי פעם. לא יבוא המומחה הכי גדול, אי אפשר להזיז אותם. זהו, זה אופניים למוזיאון, או לתלות את זה. אתם יודעים, בתור אנדרטה ברחוב על העמוד, ראיתם לפעמים כאלה אופניים עומדות? זה יכול להיות. והנה, זה מחזיק אותם בבית, למה הוא לא מסוגל, הוא לא צריך אותם מצד אחד, מצד שני הוא מפחד, שאם הוא יזרוק את זה, השכן ייקח את זה, וזה מאוד יציק לו. מה זה, אצל השכן שלי? מה שמו, חבל לא שברתי אותם. הוא יזרוק את זה למטה, אחרי שאשתו רבה איתו שיוציא אותם, והוא לא יכול, אז הוא הוציא אותם למטה. שימו לב מה קורה אחרי שהוא שם אותם למטה ליד העמוד. למה הוא מחכה? לגואל. מי זה הגואל? האוטו של העירייה, שיורד עם הפה הגדול הזה, כמת את הכל, וזורק בפנים, בתוך הארגז מאחורה. הוא מחכה לגואל, והוא כל הזמן בודק שחלילה איזה שכן או מישהו לא ייקח לו את האופניים. זה רק של העירייה. איזה צדיק. ואם שכן, פתאום הוא קלט איזה שכן, מתקרב לאופניים, הלב שלו מחסיר פעימה. הוא יגע בהם או שהוא לא יגע בהם? הוא לא יגע בהם, הוא יגע בהם. ימלא! הוא נגע בהם! הוא ייקח אותם או לא ייקח אותם? אם הוא רואה אותו שמתחיל להזיז אותם, לקחת אותם, הלו! התיק הזה שלי! מה זה שלך? זרקת אותם. אתם יודעים מתי נחה נפשו? מתי נרגע? אוטו שלנו גדול וצהוב, הופ, מקפל. בלו של עולם, שתבח שמך לעד. אתה לא יודע כמה דאגתי. שמתם לב, יש קטע של האדם מציק לראות שהשני טוב לו. צרות עין. ותדעו לכם רבותיי, שמישהו צר עין, גמרא אומרת אסור לאכול בלחמו של צר עין. אל תלחם את לחם צר עין. והגמרא אומרת, מסכת סוכה, שאפילו עופות מכירים בצרי העין, שנאמר כי חינם מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף. מה זה חינם מזורה הרשת? רש"י מסביר, בגמרא, אומר רש"י, אותו אחד, תקשיבו טוב, מבין, שהוא צר עין ושם רשת לתפוס עופות, הוא שם למטה פתיתי לחם כדי שהעופות יגיעו. אומר רש"י, תדע לך, חינם מזורה הרשת. אחרי רשת ששמת זה חינם. עופות לא יבואו אליך. אתה יודע למה? כי העופות מכירים שאתה צר עין, הם בכלל לא יבואו. אז חבל על העבודה שלך, לך הביתה. חבר'ה, עופות מכירים בצרי עין. יש אנשים שיחסים להם ציפורים ויונים עד לסלון מהמרפסת. הם מתעצבנים. אתה יכול להיות מבסוט, אח שלי. אתה לא צר עין. סימן שהם באו אליך. סימן שאתה בסדר. איזה כיף, אין לי איפה. אין לי יונים ולא איפה זה. אח שלי, תבדוק טוב אם אתה לא, שם ירחם. אולי אתה צר עין. טוב עין הוא יבורך, אל תקרא יבורך אלא יברך. מי שיש לו עין טובה יכול לברך. מי שיש לו עין צרה יברך אותך, תבדוק אחרי זה לחץ דם שאתה לא מת. השם ירחם. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אנחנו כדי לבנות את עצמנו חייבים להיות טובי עין. לראות בטוב של השני, לשמוח בטוב של השני, להרגיש שכשהשני טוב לו, לי טוב, כשהשני רע לו, לי רע.
להיות נושא בעול עם חברו, רבותיי, זה בשני המישורים. נושא בעול עם חברו, זה בשמחה שלו. אתה נושא איתו ביחד את השמחה, כי הוא לא יכול להכיל אותה, וכשאתה בא, זה נותן לו כוח לשאת, אתם יודעים, בן אדם גם משמחה, וגם להפך, יכול למות. בשורה טובה במכה אחת, יכולה להרוג בן אדם. יכולה להרוג בן אדם, אתם יודעים, היה סיפור פעם. סיפור, פעם היה איזה מישהו. עני מרוד, עני מרוד. אין לו פרוטה לפרוטה. כל כולו נקבים נקבים, חלולים חלולים. והנה, יום אחד הוא שלח לו אותו, הרוויח 50 מיליון. עכשיו, הוא היה מבוגר. ואם יודיעו לו שהרוויח 50 מיליון, יכול להיות שהוא ימות באותו רגע. לא ידעו איך להודיע לו זה. אז דיברו עם איזה מושי, עם איזה עורך דין, אמרו לו, אתה מוכן להודיע לו? אני יודיע לו. אל תדאג, אני אעשה את זה לאט לאט. הלך אצלה, אמר, תגיד, אם יגידו לך שהרווחת 100,000 שקל, 100,000 שקל, אני אחלק לילדים, לפה לשם, 200,000, 300,000. פתאום אומר לו העורך דין, ותגיד לי, אם יגידו לך שהרווחת 50 מיליון, אומר לו, 50 מיליון, חצי בשלך, העורך דין נפל מת. הוא בא להציל אותו, צריך להציל אותו. שיאללה. הביא לו חצי, הוא לא יכל לזה, הוא בכלל לא היה מוכן. זה בבשורה טובה, בר מינן בבשורה רעה, ירחם השם ישמור ויציל. מה אתה בא לבן אדם במכה, הוא יכול למות. זאת אומרת ששני הדברים גם יחד הם מסע על הנפש, גם שמחה גדולה יש לה משקל, אז אתה מתחלק איתי בשמחה שלי, אז וואה, גם הוא שמח, גם הוא תהיה לי קל. גם בר מינן להבדיל בצער, אדם שהוא בצער ואתה משתתף איתו ביחד, ואתה עושה בעול עם חברו, אתה נותן לו להרגיש, שמע אח שלי, זה לא רק צרה שלך, זה גם צרה שלי. זה לא טעות, אל תחשבו חלילה שזה צרת רבים חצי נחמה. חז"ל לימדו אותנו שצרת רבים זה נחמת שוטים, זה נחמת של משוגעים. משה מת. מה אתה אומר? אל תדאג, גם אברהם מת. שטויות, אתה משוגע. אבא שלו מת, אמא לא, אל תדע גם אבא של השכן שלך מת. מה זה שטויות האלה? זה באמת, זה ככה עובד, ודאי שלא. אלא רבותיי, העניין של נושא בעוד עם חברו, זה שהאדם מרגיש שגם בשבילך הצרה היא צרה. אני לא לבד. תשמע, הוא אכפת לו ממני. הוא אהב את אבא, הוא אהב את אמא. בואי נה, זה מכה של הכלל, כולנו ביחד באותה סירה. אז כולנו יחד צריכים להתעודד, וכולנו צריכים להתנחם ולהמשיך הלאה. רבותיי, זה נקרא נושא בעול. אתם יודעים, הרבה פעמים אנשים אומרים, מאמר חשוב מאוד, אח שלי, אתה יודע מה? בשמחה שלי אני כבר אסתדר לבד. אל תהיה בשמחה שלי, אבל חלילה, אם יש צרה לשונא ישראל, תהיה איתו. שם הוא צריך אותך הכי הרבה. שם התלות היא הרבה יותר גדולה. כל אחד מאיתנו יודע כמה זה מאכזב לראות שהיה לך איזה בעיה והשני לא התעניין לך. כל אחד יודע לנו כמה זה מאכזב שאתה בשמחה הגדולה שלך ופתאום החבר הכי טוב שלך לא הגיע. זה משהו שהוא פציעה כזאת שהרבה פעמים כשאדם אפילו להוציא אותה החוצה. הוא נושא את זה איתו. והוא שומר לו, תינה על זה. זה לא טוב. צריך להיות דן לחב זכות. אבל אתה בעצמך שהיית צריך לבוא, אתה צריך לדעת שזה משהו גדול מאוד מאוד. אולי בשבילך זה נראה סתם, מה? רק הגעתי. בשבילך, בשבילו, וואו. ראית את הנשימה שלו, הוא הגיע. נהיה לו כזה, ירד עוד אחד הגיע. זה עושה לו שמח. זה עושה לו טוב. זה נושא בעול עם חברו. זה רבותיי, העבודה של כל אחד מאיתנו בעולם הזה. להשלים את הבריאה, להשוות צורה ליוצרה, לנסות להיות דומה למי שאמר והיה העולם. הקדוש ברוך הוא ניחם אבלים, בא ליצחק וניחם אותו. הקדוש ברוך הוא קבר מתי ויקבור אותו בגיא, הוא קבר את משה רבנו. הקדוש ברוך הוא הלביש ערומים ויעש השם אלוקים לאדם ולשתוק אותנו טוב וילבישם. הקדוש ברוך הוא ביקר חולים שנאמר, ויראה אליו אדוני באלוני מורה והוא יושב את החולה כחום היום, בא לבקר את אברהם אבינו שהיה חולה ביום שלישי למילתו. זה נסיעה בעול, וזה בורא עולם. והוא לא מוותר. והוא עושה את זה. אז להשלים את הפאזל, זה
להדביק את עצמי לאבא שלי ולדבקה בו. מה זה לדבקה בו? להשוות צורה ליוצרה. מהו רחום אף אתה רחום? מהו חנון אף אתה חנון? מהו גומל חסדים אף אתה גמול חסדים? מהו קובר מתים אף אתה קובר מתים? מהו מנחם אבלים אף אתה נחם אבלים? מה זה? זה נקרא השלמת הבריאה. אנחנו רוצים, רבותיי, להגיע להשלמת הבריאה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, מה הוא אמר לו? מה אמר הקדוש ברוך הוא? נעשה אדם. כביכול אמר לאדם הראשון, בוא אני ואתה יחד נעשה אדם. אתה לא מושלם. אתה הגעת חצוי. אתה לא שלם. אתם רוצים לשמוע משהו מפחיד? תשמעו. טורנוסרופוס הרשע בא לרבי עקיבא ואמר לו, תגיד לי, מעשה מי יותר גדולים? רבי עקיבא זה רבי עקיבא, הוא ישר הבין כבר לאן הוא חותר המהבול הזה. מעשה מי יותר גדולים? מעשיו של השם או מעשיו של האדם? אמר לו רבי עקיבא, ודאי שמעשיו של האדם גדולים יותר מעשיו של הבורא. טורנוסרופוס, מה? ככה אתה אומר? אמר לו, ודאי. אמר לו, למה אתה אומר ככה? אני אגיד לך. תגיד לי, חיטה אתה שותל. מה גודל לך? חיטה. תגיד לי, אתה אוכל חיטה? מה, אתה חמור? זה שאתה חמור זה בטוח. טורנוסרופוס זה חמור. אבל אתה אוכל חיטה? אמר לו, לא. מה אתה עושה? צריך לדחון, לקחת ולברור ולדחון, ולשים מים בעיסה וללוש, ולעשות עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים, להכניס אותו לתנור, ועד שיצא לחם. אמר לו, יופי. אז המעשים שמי יותר גדולים, תגיד לי עכשיו. תגיד לי, מה אתה לובש? אמר לו, בגדים. ממה זה עשוי מצמר? אמר לו, מה אתה עושה? לוקח צמר, גוזר מהכבשה, שם עליך ככה? מה אתה, מהבול? לך תתווה את זה ותכין חוטים. אז מעשים שלי יותר גדולים, תגיד לי. המעשים של האדם של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ברא בריאה לא מושלמת ואמר לאדם, בוא אתה תשלים אותה. טורנוסרופוס הרשע רוצה לשאול את רבי עקיבא, מה הוא שואל אותו? הוא רצה לשאול אותו, אם הקדוש ברוך הוא ברא בריאה והיא מושלמת, מה אתם עושים ברית מילה? מה אתם עושים ברית מילה? הוא הביא את הילד, איזה מושלם. אמר לו רבי עקיבא, מעשה אדם יותר גדולים. השם הביא אל העולם ילד, ערל! ואני משלים אותו. חותך את העולה, מגלה את האתרה, שין דלת יוד. שם שדי מלא, מי עשה את זה? אני. אתה שהכנסת את ביתך לבריתו של אברהם אבינו, והכנסת אותו באיזה תעצומות נפש, באיזה מסירות, מסרת ילד בן 8 ימים לידו של מוהל. ניתוח בלי הרדמה בגיל 8 ימים שכל לחץ הכי קטן על המוח יכול לקחת אותו העולם הבא בר מינה. ולא חיפשת רופא מועל. שכאלה מחפשים מועל רופא. מועל רופא כל בשר הוא מפליא לעשות. הוא עושה זריקת הרדמה. יש כאלה בכלל לא יודעים הלכה. ומל ולא פרע כאילו לא מל. הוא לוקח את המחיר של הכתובה של אמא שלו. אם זה לא מספיק גם ביא את הכתובה של חמתו. ולא יעריקו חמתו. ואנשים מבסוטים, שנים 8 ו-10 אלף, ומבסוטים, זה. ואם רב יבוא יעשה ברית, והוא מכניס אותו בכיס הכי קטן שלו, 800 פעם, בזריזות ובמהירות ובצורה הכי טובה שיכולה להיות, והוא שילם לו 500 שקל, גם בלי שהרב ביקש, איך הדתיים האלה עושקים את הציבור. שם הגיע איזה אחד, קורא לעצמו דוקטור, ו-10 אלף, הוא משלם לו את זה, והוא נותן לו גם טיפ. למה זה תמיד ככה? למה זה תמיד ככה? אדם הולך לנוטריון, עושה לו חתימה, 3,000 שקל. הולך לזה, טק, 5,000 שקל. משלם את זה בלי נדין עפף. אם הוא הגיע, לא יודע, לסיטואציה שהיה צריך מרב איזה משהו, איזה, וואו, הוא לקח כסף! מה אתה חושב, שהוא מגדל בבית איגואנות? גם לא יש ילדים. תן. מה, אני לא מצליח להבין את הגישה הזאת. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שלהגיע למציאות של שלמות, זה לחשוב גם מהשני. ורבותיי, לחשוב מהשני זה אני רוצה לומר לכם היום משהו אחר. מהשני, תמיד אנחנו חושבים על השני, על החבר. אני היום אומר, בוא לחשוב על השני, על הקדוש ברוך הוא. ואהבת לרעך כמוך. מי זה הרעך כמוך? זה אני השם. אני החבר שלך. רעך ורע אביך אל תעזוב. תגיד לי, אתה חושב עליי? תגיד לי, אני אכפת לך ממני? תגיד לי, אתה שם לב שאתה פוגע בי?
תגיד, אתה שם לב שגם לי יש את ההרגשה הזאת שפוגעים בי? חזקו עליי דבריכם, אמר השם. או מה הפטרה שקראנו לפני שבועיים? מה מצאו אבותיכם בי עוול כי רחקתי מעליהם? כי יחקו מעליי? השם פגוע. רבותיי, חבר שאתה לא פוגע, למה אתה פוגע בקדוש ברוך הוא? תגיד לי. למה אתה פוגע בקדוש ברוך הוא? כל מעשה רע, רבותיי, בין בן אדם לחברו, בין בן אדם למקום, זה פגיעה בבורא. למה אף אחד לא חושב כך? למה אף אחד לא חושב כך? למה אנחנו לא צריכים להתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא? כל הזמן אנשים, למה השם לא מביא לי? למה השם לא נותן לי? אני במקום שקדוש ברוך הוא הייתי מביא לך, פטיש בראש. מה מביא לך? תגיד לי, מה אתה עושה? מה אתה נותן? וואי וואי, מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם, אחים שלי, יקרים שלי, אני מדבר לעצמי, לעצמי אני מדבר, ואני אומר, איי, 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 כמה אלוקיי טובות גמלתני. מה אשיב לשם כל תגמולו ילי? מה אנחנו יכולים, אם תצדק מה תיתן לו? אבל לפחות להודות לו. אבל לפחות להראות במעשים שלי שאני לא עושה חלילה מעשים שפוגעים. מעשים שהולכים נגד. מעשים שעושים נגד. זה הרי מטורף, רבותיי, זה מטורף, זה מטורף, זה לא נתפס בשכל אנוש. איך ילוד אישה יכול להתכפר על אביו שבשמיים? כשאנחנו שומעים על טיטוס, אנחנו כועסים. איך הוא מתכפר על השם? רק בים הוא גיבור. ואנחנו לא עושים את זה. ואנחנו לא עושים את זה. ופרעו שלא שמע בקול השם, ואנחנו אומרים כמה הוא לא שומע, ואנחנו כבר כן שומעים. 10 מכות הוא קיבל פרעו. אנחנו כן שומעים בקול השם? כמה מכות אנחנו קיבלנו, אני שואל? במשך הדורות, במשך ההיסטוריה, כמה חטפנו? ואנחנו כן התבוננים. קראנו את זה בהפטרה של שבוע שעבר. על מתוקו עוד, תוסיפו שרה. אומר הקדוש ברוך הוא, כביכול על ידי הנביא, ישעיה בן אמוץ, מה אתם רוצים? כמה מכות אתם צריכים לחטוף עוד? ומה? ותוסיפו שרה. לא, אתם חוטפים ומוסיפים יותר לגרוע להיות. מה? כל ראש לחולי וכל לבב דווי? זה עצוב. אחים שלי, זה עצוב. אבל בתוך העצב הגדול הזה יש נחמה גדולה. אתם יודעים מהי נחמה? כותב הרמב״ם, לעתיד לבוא, כל עם ישראל, זה נבואה. זה משהו שחייב להיות. כל עם ישראל עושים תשובה ונגאלים. ובא לציון גואל ולשבי פשע ויעקב. איך כתוב שם? ובצר לך ומצאוך כל הדברים האלה, ושבת אדוני אליך ושמעת בקולו. זה מכון מבטיח. ושב השם לוקח את שבותך. תראו כמה השם טוב. אנחנו צריכים לפקוט. מה זה ושב השם את שבותך? ושב השם את שבותך. מה זה? השם שב את שבותי. מה זה אומר? אתם יודעים מה כותב רבנו יונה? ושב השם את שבותך, השם עושה תשובה בשבילך. מה? אין לי כוח לעשות תשובה. אני אעשה בשבילך. אומר רבנו יונה, על הפסוק הרפא משובתם אוהבים לדבה. אומר אדם לפעמים עושה תשובה, התשובה כואבת לו, קשה לו. אבל הוא רוצה. השם מרפא לו את התשובה ומרכך לו אותה. ושב, כי הרפא משובתם. שב השם את שבותך. השם כביכול אומר לך, אל תדאג, אני, אתה רק תתחיל, הכל אני עושה בשבילך. מי שחזר בתשובה באמת זוכר שהמעשים שהוא עשה בתחילת התשובה שלו זה נגד הטבע. זה לא הגיוני. היה לו סייעתא דשמיא שהיא לא נתפסת בשכל אנוש. פתאום נהיה לו כוח לשמור שבת. אין, רבותיי, אנשים שמעשנים 3 קופסאות מלבור אדום ביום, יכולים יום אחד לא לעשן. תגיד, אתם נורמלים? רבותיי, זה קטר. זה, איך שהוא גמר את הסיגריה, 3 קופסאות זה מעביר לאבא בתור. זה הוא מקבלים דן מן דן, ואחרי זה מעבירים קדיש. זה המציאות. זה מטורף. שכאלה, אתה הולך לידם, אתה מרגיש שאתה עומד ליד מאפרה. מחם, אתה מריח מאפרה, זה לא בן אדם. כל נשיפה. זה למות. זה לא אחד מעשן בשביל הכיף, 1-2 ביום, אני יודע. כל רגע זה סיגריה, כל דיבור זה סיגריה. באמצע השינה הוא מתעורר, הוא שככה, עם ידיים סגורות, איפה הקופסה? באמצע השינה הוא מעשן.
קם בבוקר, יש אנשים שואלים אותי, הרב, אפשר בבוקר לפני נטילת ידיים לעשן סיגריה? זו שאלה שהופיעה בהנחה. בונו של עולם, קמת מהשינה, מה סיגריה? היגיון? צחצח, שיניים, לפני שהוא נותן ידיים. פי, פערתי ויש אפה. רק עכשיו הוא יכול לפתוח את העיניים, לפני זה הוא מת. זה מחלה, זה מטורף, משכנת הרצת, זה מסכן, זה מחלה. זה נורא בעיות. זה יכול, תגידו, זה אחד כזה יכול פתאום יום אחד? שבת. השבת. כל הגוף שלו, אתה נוגע בציפור, אני צריך ניקוטין. אתה עושה ככה, אני צריך ניקוטין. אתה נוגע לו באף, אף אחד ניקוטין. אתה רואה גוש ניקוטין הולך. זה יכול לא לעשן, תגידו לי. תדעו לכם, זה סייעת הנשמה שלא נתפסת. יש אדם, רבותיי, כל החיים שלו, כל המוח שלו היה מעוות. כל המוח שלו רק נשים. פתאום, זה שומר עיניים, זה בן אדם, העיניים שלו היו כמו וישרים. מה הפסדתי? הוא היה נוסע ריברס לראות מה ברח. רגע, מה היה שם? וואי, איזה מזל שחזרתי ריברס. השם ירחם יודע, אם הייתי יכול לתקן את זה, מה שהפסדתי פה. מה? זה יכול לשמור עיניים, תגידו לי אתם. אנשים שהיו יום יום בתוך העבירות, צבועים בתוכם, כל בעיה לא יישובון. איך? רבותיי, הקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא בתשובה, זה לא אתה. כשאתה מסתכל אחורה, ואתה, אני אומר לכם, מי באמת מבין מה אני אומר, הוא מסתכל אחורה, אומר, בוא הנה, אב צודק 100%. אין מצב שאני יכולתי לעשות מה שעשה. אם אני מסתכל על זה, על עצמי, איך הייתי, אני לא מצליח להבין איך הצלחתי לעמוד במטלות האלה, בניסיונות האלה, אני לא נתפס. פתאום אתה רואה אנשים יראי שמיים. בוא הנה, זה יראי שמיים. זה היה בשבת תופס גלים. היה בא עם גלשן, קורע את הים. גוזר ים סוף לגזרים, הוא היה האיש הזה. אתה יודע מה הוא היה עושה? אתה מבין על מה מדובר כאן? על אדם שהיה על אופנוע, אדם שהיה על זה, פתאום סורק את הכל, יושב ליד גמרא. הדבר הכי הפוך בעולם, הוא היה הכי מפוזר, הכי הכי מסתובב, והבן אדם עכשיו נמצא במצב הכי הכי לא זז. עודי, מה ההיגיון? תגידו לי אתם, מה ההיגיון? אדם שהיה מטורף, כל היום נוסע חוץ לארץ, נסע לטיבט, נסע להוואי, חפף עם שפו, הוואי, עד תשאל איפה הוא לא היה. טס לך בטיסות הכי מוזרות בעולם למדינות שכוחות כל, שבטים וילידים נמצאים שם, שעירים ירקדו שם, הוא פגש בחשב זולו הוא פגש. הוא בירך אותו. איזה זכויות יש לו, אתה לא מבין בכלל. אתם לא תופסים, זה, אני אומר לכם, אנשים מטורפים. אנשים חוזרים חיים קוקו ורסטות, יש להם בפנים. אני אומר לכם, לגשת לראש שלהם זה לשלם כרטיס לספארי. יש להם בפנים כל הג'וקים והברחשים שאתם רוצים בעונה. אסור להם להתקלח, השם ירחם. פתאום אחד כזה שכל החיים מסתובב, רבותיי, אני אומר לכם, זה מטורף, תחשבו על זה איתי פעם אחת. אתה 12 בלילה ואתה רואה את האדם יושב במדרש, אמר רבה, איי, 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 מה אומרת הגמרא, אריה מריש לקיש. מה משותף בינו לריש לקיש? גם הוא היה ראש השודדים. ותראה לאן הגיע. הנה, בבקשה ידידי, הסתכל עליו, תראה לאן הוא הגיע. תגידו לי אתם, אחים שלי, יש פה היגיון? יש פה שכל? אין פה כלום. השם עושה את הכל בשבילך. השם עשה בשבילו את התשובה. הוא חושב שהוא עושה, וזה הכי מצחיק. והכל השם עושה בשבילו. ועדיין אנחנו לא יודעים להגיד תודה. תראו איזה אבא יש לנו, ריבונו של עולם. ריבונו דעלמא כולה, כמה אתה טוב, כמה אתה מטיב, כמה אתה רחמן, כמה אתה מעריך אף, כמה אתה סולח, כמה אתה לא נתפס, כמה אתה שומע גידופך ושותק, כמה אנשים עושים לך רע ואתה ממשיך להטיב להם, כמה ענב הוא הקדוש ברוך הוא, כמה סבלן הוא. ענב זה רחק, גם מי שיודע, המילה הרש"י אומר ענב פירושו סבלן. יודע לסבול, יודע להעריך אף. זה משהו שלא נתפס בכלל. לכן אני אומר, אחים שלי, כל אחד מאיתנו, ילמד מאבא שלו, מאבא שבשמיים, מאבא הגדול, ללמוד ממנו. אתם יודעים מה אנחנו נלמד ממנו? איך להיות טובים. איך לדעת לתת טוב. איך לדעת להסתכל על הנקודות הטובות ולא הרעות. אז הוא לא מסתכל על הרע. לא הביט אבן ביעקב. מי זה יעקב? יעקב זה היהודים הנמוכים שבעקב. לא ישראל, ישראל זה הגבוהים. ולא ראה עמל בישראל, אדוני לא אהב עמו את רועת מלך בו זה בן עם אומר.
אתם תבינו על מה מדובר. אבל אנחנו, בואו נשאל את עצמנו, כמה אנחנו באמת מסתכלים על אדם אחר, איך? הוא עשה לך כל החיים רק טוב. והיית החבר הכי טוב שלו. פעם אחת הוא עשה איתך טעות. אני לא יכול לסגר על הפרצוף שלו. בואי נה, אח שלי, יש פה 80 מיליון טובות ורעה אחת. סלח לו, אח שלי איתי טועים פעם אחת. טוב שאתה לא קדוש ברוך הוא, היה בזמן טוב ובואו פה. איך שאדם הראשון טעה היה פה טוב ובואו. אתה מבין את זה? רבותיי, אני אומר, בואו נעצור רגע ונלמד. לא מאיזה רב גדול, מהמלך הגדול, הגיבור והנורא הקדוש הוא. בואו נסתכל עליו. כמה הוא כואב לו שהוא היכה אותנו. נחמו נחמו אבי. כמה כואב לו על המכות שעם ישראל ספג. כמה אימו אנוכי בצרה. שהאוג ישאג על נבאו. קדוש ברוך הוא מטיל דמעות לים הגדול. אוי לו לאב שיגלה את בניו. אוי לו לבנים שיגלו מעל שולחן אביהם. כמה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת אחים יקרים. אל תסתכל ותאמר, איך השם עשה ככה? כן. ודאי שחלילה אינני בא ללעוג לאף אדם שנמצא בצרה, כי האדם לא נתפס על צערו. אבל כל אחד צריך לדעת. רגע, אתה רחמן ואתה אומר איך הוא עשה ככה? בוא נשאל באמת איך הוא עשה. אלא מה יש פה איזה משהו שביני לבינך לא הסתדר? אני לא הבנתי משהו שאתה לא הבנת, ושתנו לא הבנו מה שהוא מבין. כי מה לעשות? כי לא מחשבותינו מחשבותיו, ולא דרכנו דרכה. הנה השבוע. חזרתי לפה, מאיפה באתי לפה היום? מי בתבלי? מי זה? הרם בישיבה שלנו, השם ישמור אותו, אברהם מחדד. תלמיד חכם עצום, מתמיד עצום, יהודי. ירא שמיים בתכלית, בעל אמונה, פילה פלאות. הילדים שלו תלמידי חכמים, בית של תורה וחסד, אין דברים כאלה. אשתו בת 54 השבוע ביום שני, נפטרה. יש לו ילד בן 12 בבית, ילדים קטנים עדיין. אם אין תורה, לוקחים את הכיפה, עושים תהיה. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר הכאב מאוד גדול, כך הוא אמר בהלוויה, אבל האמונה הרבה יותר גדולה. יש אמונה. מה, אנחנו נעצרים? מה, אנחנו יכולים להגיד לו מה לעשות? היתפאר גרזן על החוצב בו? אני יכול להגיד לקדוש ברוך הוא מה לעשות? השם נתן, השם לקח, יש עם השם מבורך. איך אמר פעם מישהו? הוא בכה שהילד שלו נפטר בגיל בר מינן צעיר, בן 18-20. בא מישהו אמר לו, תשמע, אפשר להסתכל על זה גם בדרך אחרת. תגיד תודה שהשם נתן לך 18 שנה ללנות מהילד הזה. תכף שלא נתן לך אותו בכלל. תסתכל על 18 שנה שכן זכית ללנות בו. זה מחריד. זה קשה. כשיש אמונה חזקה, הכל מסתדר. כשיש אמונה, רבותיי, אפשר לעבור את העולם הזה בשלמות. בזה אני אסיים. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום. אומר, הרבה אנשים שואלים שאלות, לא מסתדר דברים, וזה נכון. אנחנו בני אדם, אנחנו לא מתיימרים להבין הכל. אם היינו מבינים הכל, היינו אלוקים. אנחנו לא אלוקים. אנחנו בני אדם. גם איוב שאל שאלות. גם לא השם ענה. אבל אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו לא מבינים. אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום, תשמעו איזו שאלה גדולה, הוא שואל. הוא שואל ככה, הוא אומר, אני לא מבין. 10 הרוגי מלכות, רבי עקיבא, רבן שמעון בן גמליאל, רבן גמליאל הנהרג, חוצפית התורגמן, גדולי עולם, משמעאל כהן גדול, ענקים. אנשים שאומרים מילה מחיים מת, אומרים מילה ממתים חי. הרי הם, שהקיסר בא אליהם, הנבל הזה, ומילא את כל ההיכל שלו בכולו בנעליים, ואמר להם, תגידו, אני קראתי, הוא היה לומד. ישב, למד את התורה לפי סדר, הגיע על פרשת יוסף, אחרי יוסף על מחירה. אומר, רגע, כי ימצא איש, גונב נפש מאחיו ובני ישראל, והתעמר בו ומחרו, ונמצא בידו מות יומת. אומר, רגע, אלה לא קיבלו מוות. מילא את כל ההיכל נעליים, שם כתוב, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. מילא את הכל נעליים, וקרא להם, שבו, דונו לי את הדין הזה, דין אמת, אבל אל תשקרו.
מה? תגידו, אם ימצא אחד מבני ישראל, מצא נפש מאחד מבני ישראל, ויתאמר בו מחר ומה דינו? מה זאת אומרת? עוד יומד. עליהם יפה אמרתם. אבל האחים שלכם, אחי יוסף מכרו את אח שלהם, ואף אחד לא שילם על זה עד היום. לכן אומר להם, אתם במקומם. מה הבול זה? מה אתה רוצה? הגעת די אליי. תשמע, לא היה אף אחד שישלם, אז תשלמו אתם. לכן הוא רוצה להרוג אתם את כולם. מה הם אומרים לו? תן לנו 3 ימים לבדוק את זה. מה תבדקו? זה מלך, אומר לכם, הורג אתכם, מה יבדקו? חזל אומרים, אם מרו, אנחנו נבדוק. אם זה גזירה טוב, אם לא, הם יגידו מילה אחת, ישרפו אותו עם כל המלכות שלו. הם נותנים מילה אחת, הוא מת. אין יותר מדי, זה... מילה אחת, הם שורפים את כולם. אמר רבי ישמעאל כהן גדול, תעלה למעלה, תבדוק מה קורה. רבי ישמעאל הזכיר שבמפורש בסילודין, טבל, התקדש, והוא פוגש את גבריאל המלאך. גבריאל המלאך רואה אותו, אומר לו, מה אתה עושה פה? אומר לו, אני ישמעאל כהן גדול. אתה ישמעאל כהן גדול, שבורך משתבח בך בכל יום, ואתה דומה לי. כך הוא אומר לו, אתה דומה לי, הקסטר פנים שלך דומה לי. או! אשריך רבי ישמעאל. טוב, מה? אמר לו, תגיד לי, הסיפור הזה עם המדרוב הזה, מה זה? אמיתי, לא אמיתי. אמר לו, תשמע, זה גזירה מלפני הקדוש ברוך הוא. אמר לו, תדע לך, מאז שהיו אחי יוסף, לא מצא כשבחו צדיקים כמוכם, שתהיו בדיוק כמו אחי יוסף בדרגה הזאת, לחפר על זה. לכן קבלו את הדין באהבה. הוא חוזר למטה, כולם חכים לו. הוא חוזר למטה, כשחושבו על החללית. זה עליית נשמה, זה לא, בן אדם פה, אומר להם, חברים, שתי בשורות טובות, שתי בשורות לי עליכם. אחת טובה, ואחת עוד יותר טובה. מה? אחת טובה, שאשרנו שזכינו שאנחנו, בשמיים יעידו עלינו שאנחנו במדרגה גבוהה, כביכול כמו של השבטים. אחת יותר טובה, שאנחנו זוכים עכשיו למות על קידוש השם. אמרו לצער, אין בעיה, אנחנו שלך. שהיה מבסוד, עשה ככה, ויהרוג אותה. רבותיי, הורגים אותם במיתות משונות, פחד אימים. תארו לעצמכם שאת בשרו של רבי שמעון, של ביהודה בן בבא, חתכו וזרקו לכלבים שיוכלו. את בשרו של רבי עקיבא מסרקים במסרקות של ברזל. את כרכיפלו של רבי שמעאל כהן גדול, מורידים לו מהפנים, את העור של הפנים שלו בגלל הבת של הקיסר המנובלת, שהיא חמדה את היופי שלו, היה לו יופי שאין דברים כאלה. אז היא חמדה את היופי שלו. אז אבא שלה אמר לה, זה שום דבר פה, אם את רוצה, מה, אבל אני רוצה, תביא לי את האור של הפנים שלו. שאני רוצה שזה יהיה לי כמו מראה, מרוב שהפנים שלו היו מהירות. והפשיטו לו את הפנים, את האור בפנים שהוא חי, תבינו, צרחות אימים. נו, מלאכי השרת עומדים וצועקים, בונו של עולם, זו תורה וזו שכרה, תגיד! אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם ישמע כל אחר, אהפוך את העולם כולו למים. שואל הרב, רבי יצחק לוי ויצחק מדי שבעולם שלנו, לא מבין. תגיד, אם אתה רוצה להגיד שקט, אל תשאלו שאלות, סתמו את הפה, אני מבין. מה התשובה הזאת? אני אחזיר את העולם לתוהו ובוהו. תגיד, לא רוצה להגיד, סתמו את הפה שלכם, ככה אני רוצה וזהו. מה התשובה הזאת? אהפוך העולם כולו למים. אומר רבי לוי יצחק מברדיץ שבעולם השלום, משל למה הדבר דומה? היה מלך אחד, היה לו בן יחיד, יורש העצר. כל החיים הוא חיכה לילד הזה, חיכה לו שנים, המלך כבר היה זקן שהוא נולד, מבוגר. וחיכה ליום לחתן את הבן הזה כבר שיזכה לראות אותו נשוי. והנה ברוך השם היום הזה מגיע והמלך זוכה לראות את זה בחיים חיותו. רבותיי, המלך רוצה לראות יפה בחתונה של הבן שלו. מלך ביופיו תחזן עיניך. הוא מחפש איזה חיה טוב שיתפור לו חליפה. הביאו לו חייתי מכל העולם. כל חיית שבא אמר, לא בזה בחר השם, לא בזה בחר. אני לא יודע לתפור, זה עקום, זה לא ישר. הוא לא אומנותי. כל אחד מצא בו איזה פגם. הלכו, הביאו מסוף העולם את החיית הכי טוב בעולם. אמרו לו, אדוני המלך, אם אין זה גואלך, אין אחר גואלך, מצטערים. זה החיית הכי טוב בעולם ואין יותר. זה מה יש. טוב, תראו לי מה הוא יודע. המלך הסתכל, זה חיית. הייתי מביא מדומיית חלה, מה הבאתי לכל המדרובים האלה? זה חיית. יופי. בבקשה, אדוני החיית. כן, פתח פיך ואירו דבריך, מה אתה רוצה? אמר לו, אדוני המלך, אני רוצה $100,000 על החליפה שאני עושה לך. מה הבעיה? $100,000, מה אתה מבקש מי זה? אני מלך. אין בעיה. אני רוצה בד שכל מטר ממנו עולה $25,000. אני צריך 4 מטר בד.
קיבלת. כפתורים מזהב, קיבלת. אני רוצה כמה יעלומים לשים בין החורים של הכפתור לכפתור. כפתורים הבאים מארץ כפתור. גם קיבלת. אני רוצה חוטים מזהב וממשי ומצמר, ואני רוצה חוטים מכסף. קיבלת. בקיצור, נותן לו זמן, תאריך, ההוא תופר, לוקח מידות למלך, מודד לו את הבטן שלו, מודד לו את הרגליים שלו, מודד לו את זה שלו. הלך, עשה, הכין את החליפה, אחרי שפועיים, בא, אדוני המלך, מדידות. בוא נראה איך זה יושב עליך. שם לו את החליפה, המלך כמעט התעלף, עמד ליד המראה. זה אני הוא הבן שלי. זה החתן או אבא של החתן? לא יודע, אבל אני לא יודע, ממש כמו החתן. שלא יתבלבלו, ישימו אותי עם הקלה שם. איזה יפה. וואו! קרא לשרים, צועק, בואו תראו, תסתכלו, איזה חליפה, וכולם, וואו, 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 לא פסקו פיהם מלשבח ולהלל את החיית. אבל אתם יודעים, תמיד בתוך האנשים שמשבחים, תמיד חייב להיות איזה אחד, והתייצב גם השטן בתוכם. מי היה שם? שר האוצר, כמובן. ליברמן. גם הוא הגיע. שר האוצר. שר האוצר הגיע. ליברמניזציה. הגיע מיסטר ליברמן. אדוני המלך, תערוף לו את הראש. בחייס מגאג'י, מצאתי חיית, גם לא להוריד את הראש. מה אתה רוצה? אתה כל היום נובח. מה עכשיו? אדוני המלך, זה לא חיית, זה גנב. גנב, ריבונו של עולם, מה הוא גנב? מה אתה אומר? מה, אתה לא שם לב? מה אני שים לב? מה הוא עשה? אדוני המלך, קטה כולך מטר ושייבה. ככה. הוא לקח 100,000 דולר על החליפה לבריאות. אבל למה לגנוב? הוא לא פה גנב. הוא לקח 4 מטר בעד, אתה שוכר? כל מטר זה 25,000 דולר, זאת אומרת, שעוד 75,000 דולר בכיס, הוא למדע אדוני המלך מטר, והוא לקח 4 מטר, 3 מטר, הוא שם בכיס. וכמובן, ל3 מטר זה גם חוטי זהב וכו' וכו'. אז בקיצור, יש לו עוד 100, נתן לו גנב, עוד 100, יש 100 לקח 200. כמו שבחורים טובים יודעים לעשות, מי שבכנסת יודע לעבוד. אז הוא יודע לעשות תיקוני דרך, תבח שם ולעד. אז אתה לא יודע, אדוני המלך, אתה לא מבין, אתה דרך, אבל... והמלך כלא מבין, מסתכל על השרים לראות כאילו, מה אתם אומרים? אז כולם שם, כאילו, תשמע, חליפה יפה, אבל גנב יותר יפה. גנב רציני. והמלך מסתכל על החייד, והחייד צוחק, והביטל שלו מתנדדת. צוחק זה. אני אומר, תגיד לי, אתה יודע שאתה מואשם פה מאשמה חמורה? יכול להיות שהראש חעף ואתה צוחק? הוא אומר, אדוני המלך, איזה ראש חעף? חילה מכבודו, חילה מהשרים, אדוני המלך. אם יורשה לי לומר את דבריי. הוא אומר, תפתח פיך בירו דבריך, אמר לאדוני המלך, אני אגיד לך משהו. השרים שלך חכמים מאוד, ונאמנים לך מאוד מאוד, שר האוצר מאוד נאמן. אבל מחילה מכבודו של המלך והשרים, בחוכמת החייתות אינם מבינים כלום. לא, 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 לא. מה תגיד לי, ממתי עושים לי בן אדם שהוא מטר, חליפה מבד מטר? מה אני משהו, שם עליך את הבד? מה אתה, לוח מודעות? צריך לעשות רגליים, צריך לעשות בידיים, עיגולים זה לוקח בד, צריך לעשות בטנה, צריך... מה זה? ממתי עושים לי בן אדם מטר, חליפה מטר, מבד מטר? שמעת אדוני המלך? זה מה שאני אומר. לא, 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 אומרים לשרים, אנחנו לא מקבלים את זה. המלך אומר, אני לא יודע, אמרו שהוא לא מקבלים את זה, אני לא יודע מה להגיד לך. מה, אתה יודע מה? אתם לא מקבלים? אין לי בעיה. מכניס את היד לכיס, אדוני המלך, זה פורם. ראיתם פעם פורם? יש לי פורם פה. אני פורם את כל החליפה. בנה לך כל סנטימטר אחד נמצא, אבל תדע לך, לא תהיה חליפה, היא תקרה לחתיכות. וה-100 אלף דולר שלי, אני אקבל אותם. ואם תרצה עוד חליפה, זה עוד 100 אלף דולר. בעוד המתנה של 3 שבועות. לא, לא, אומר הרב, זה המשל והנמשל מובן מאליו. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מלאכי השרת צועקים, מה זו תורה וזו שכר מלאים, תדברו עוד מילה, אני אחזיר את העולם למים, מה זה? אני אחזיר את העולם טוב עבור, ואני אראה לכם מהתחלת העולם עד כאן, משך כל הדורות, אני אראה לכם כל הגלגולים, וכל אחד למה עבר מה שעבר, ואיך יעבור מה שיעבור, והכל מדויק עד להפלי, חוט אחד כזה קטן, אין באמצע שום יותר, הכל מקרה, השם רקם, יש פה מישהו שרקם את הכל, והוא יודע בדיוק מה הוא עושה. אז זה תנסה להיות חכמו לא. אבל אנחנו צריכים לדעת, לאהבה את השם אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם. להתחזק באמונה,
מתחזק באהבת השם. ואהבה היא, רבותיי, מי שאוהב לא מציק, לא מצער. מי שאוהב מחפש להחזיר טוב. וזה מה שאני חשבתי היום, בסייעתא דשמיא, אמרתי, זה אני חושב הנושא שהיום צריך להעלות אותו ככה, להציף אותו. בואו נבקש מהקדוש ברוך הוא, תמלוך אתה השם לבדיך. אנחנו לא רוצים, לא ממשלת ימין, לא ממשלת שמאל, לא ממשלת מרכז, ולא ממשלת מרגז. לא רוצים. אנחנו רוצים אותך, ותמלוך אתה השם לבדיך. אנחנו רוצים מלכות השם. אנחנו רוצים מלכות של תורה, מלכות של קדושה, של אהבת השם, של אהבת ישראל. יהי רצון שכולנו נזכה בעזרת השם יתברך באמת למלכות השם, נזכה לגאולה שלמה, ונזכה כולנו לקיים מצוות השם ולא לצער אותו, לשמח אותו במצוות שלנו. ישמח השם במעשיו, נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. והשיעור היום היה לנשמת אליעזר בן אלדה, תן נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן כן יהי רצון. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להיות אחראי, אחראי במלוא מובן המילה. על זה, אני מבין, עכשיו קיץ, יש טיולים, יש סיפורים, אבל אני לא מקבל את זה. עדיין יש מלא אנשים בבית שלא נמצאים בשיעור. ויש כאלה שאומרים, אני רואה באתר, אבל לא רואים באתר, שיעור לא רואים באתר, שיעור באים לראות, באים פיזית, לשבת בתוך בית מדרש ולשמוע. אני מבקש מכל אחד, רבותיי, תעשו, יש לכם כבר את הטלפון הזה, את השור המזיק הזה, תעשו איתו לחיצות, תשלחו לחברים שלכם סרטונים, תשלחו להם, להגיע לשיעורים, תחזקו את זה. רבותיי, זה מלכות השם. זה אהבת השם. לראות שאני עושה למענו, שאני מזכה עוד יהודי, עוד יהודייה. כל אחד מאיתנו, ואז בעזרת השם ודאי, נזכה לכל הישועות, אמן כן יהי רצון.